שפית פרטית. אמרתי לו, הזמנתי בקניות, אם אפשר בבקשה תוריד לי מקסימום זה. מה יכול להיות? כן, הזמנו 5 קילו בערך, לא? דנה, איזה בית? אין מה לאכול בבית. לך אני אכין לך. תגיד לי, אני לוקחת לך כוס כזאת רק. אני חייבת למדידה שלה, אני לא יכולה למדוד. זה שמרית, אנחנו נשמור אותו כי לא לוקחים. לא לוקחים? לא. טוב, אני הולכת לחפש לאכול משהו, אני מתמודדת מרעב. זה עושה לי עצבים. אמא, איזה טעים. איזה טעים. וואי, אני מקווה שיצא לי טוב. יצא לך מושלם. וואי, זה עם תאננה. תקשיבי, מהבוקר בא לי על משהו כזה... מתוק ונימוח. כן. האמת, זה מפחיד יבוא עכשיו. אני מקווה שיצא כמו שאני עושה בבית, למה בבית. אני עושה את זה מושלם. נו, ויש לך פה את אותם דברים, לא אבל? כן, יש. אז יצא לך מושלם. מה שצריך יש. גם חם, זה יטפח טוב, לא? זה צריך לטפוח? כן, לתת לו תפח. איך עושים פה מהם פושרים, את יודעת? למה אני לא מצליחה? רגע. סבבה, ללחוץ על שתיים, רגע. זה הקציצות שלנו או של פרידה? של פרידה. ונשאר מהקציצות שלך? הם חמרו לך לדעתי. שנשאר את אדם. אדם? איפה שמת מה שנשאר? כן, שמו פה. ויש גם פרגית נראה לי, נשאר. כן, לא, הנה, נשאר מלא קציצות. נשאר לך? כן. תודה, דנוש. בכיף מאמי שלי. אני אשים את זה במקרר כבר, נכון? אם כולם אכלו, אז כן, אפשר. נתתי לך
תתני לך, לא? זה חם האמת. גם אני אוהבת אוכל קר. שיצאו יפים ולא שרופים ואני שמה שמן בידיים כדי לתפוס אותם. הכי יפה שלנו. פותחת אותם. דנה שהיא מבשלת אין לה גם. ככה, וזורקת אותם. ואז שהם מוכנים, מוצאים נותנים להם קירור קל, סוכר, נעמיד אותם כמו חיילים. בסדר? אחרי זה את מרקדת לך את המתכון של הבצק, ותעשי אותו מהר בבית, מושלמת. ותתקתקי אותו. זה סך הכל קלה קלותה. יואו, דוגמני. מה את אלופה דנה? מה זה? אני אוהבת אותך. כמה שיש. תכף אני סופרת, בגלל זה אני מחכה. אם היה פה עוד קילו זה היה וואו. ולא נורא, אני אעשה יום חמישי גם עוד שווה עד. צריכים בתקציב לקנות להביא איזה 10,000 קילו של קמח? מתי
אתה רוצה להכין? יש 18 מה. עוגות, אתה עושה לי גם? כאלה, אני מעדיף להוריד מהבשר זה טעים, זה... אתה מעדיף להוריד מהבשר? לא, הוא אמר את זה. אני תקשיבי, לא אני... שאמרת. אתה יודע איך אני אוהב מתוק? לא יודע. כן, עכשיו. אני מת על עוגיות אלפחורס, כמו שלא ראית אתה דברים זה כאלה. לבד היום. אתה לא יודע למה מה אתה עכשיו. עוגיות אלפחורס, איך נראה לך סבבה? האלה. גדולות יותר, וואו. מה, נו, בא? חיים שלי. מעניין. אדון מבין. וואו, נראה פה טעים. רגע, להמתין בסבלנות. אני רומזת עכשיו לאח. אמרתי לו אולי שאני אסיים. הוא לא רוצה שהכל יהיה תשאיר את זה פה. גדול, בבקשה, שוב. אני רוצה דנה שאני לפעולה. אחלק, שיעשה לי מחרוז, אני אהיה כזה. וואי וואי, מונה לי. לא, לא, פה בטח רוצה להיות פרח. מטורף. באמא, זה צבע של ארומה. איך, אתה שותה קפה. תסדרי יפה, זה יותר יפה. אני יותר טוב מה שיש, לא אכפת לי. לא, תעשי פרח, זה יפה, תמיד, תמיד. וואלה. זה האח הגדול לא, תסיימי, המזון. תסיימי. למה לך להביא לו גם? כן, יפה לך, תשרוף. זה רק חצי עושה. וואי, זה... בסדר, אבל זה סקסי לך, אז כזה. למה? היי טעים. ערב טוב. אותו לבד בוי. טוב, אור, אני מקבל פה מחמאות על התספורת, נעשה צד שני וזהו, אני יוצא ככה, יהיה מלא סקסי. אמרתי לי, אמא, זה הכי טוב. יוצאת עם וואי, הוא עונה לי, תביא לו, אני סופר אותו, ככה הוא אמר לי. כן, כן, אני מסכסכת, לך אני אלך אליו, אל תדאגי. רגע, קילו קמח, כמה שמרים אמרו? קילו קמח, 2 כפות שמרים. נו. מערבבת את זה ככה. שים את זה כפרה במים מים. מה זה מים גבוהים? מים... כי עכשיו אני גם ראיתי שזה... 2 שמרים מי הטמבו שזה אומר? לעשות מים קשים. נותנת לו לחכות 10 דקות. בלי לערבב, בלי כלום? בלי כלום. אחרי 10 דקות, קילו קמח, חצי כוס שמן. תפתיע אותך, הגדול, תפעיל לה את השיר. אל תיקי אחריי. אתה שווה! פדי, פדי, פדירו, פדי, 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 פדי. פדי, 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 פדירו, פדי, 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 פדי. קריבה לרוסה. יאללה, פיפה ליפתי עוד פעם, 3, 2, 1, פיפה ליפתי, פליפתי, פליפתירו, פיפה ליפתי, פליפתי, פליפתי, פיפה ליפתי, פליפתי, פליפתירו, פיפה ליפתי, פליפתי, פליפתה. הטלפון, אני מחפש. איווה! איווה! כל אחד יכול להסתיר את תמשיכו. אתה שיעור, מה יש בזה? היום יום הולדת. מי? תביאו עליי, תביאו עליי קודם. תשאיר. וואו. וואו. לא, לא. מי חסר? מי חסר? וואו. כולם אכלו, כולם פה? איפה? רגע. ערוץ 16 או 17? 16. יאללה, אז יש פה עוד בשביל. בבקשה. איזה בטח אומרים עד שהם יפתרו, זה מה הכל. מה זה, בוא? וואו, דנה. וואו. היה לי מספיק איזה 1.5 וואו, זה יש לך וואו. לא היה... אמא, איך הבצק דוב? דנה, פעם הבאה, יש כל דבר שלמה להגיד פעם הבאה שאתה עשתה. מפחיד. לא נמכיר להם זה וזה. לא מצלבט? אבל השינוי בהרבה קמח. אני 25 שעות, מה זה 2 דקות, אני לא. לא, זה כן. וואו. תשמרי קצת שמש, חבל. אני שומעת אותו. שימי גזר דנה, את הכי מטורפת שיש, נשבע לה מאמא. בריאות, לבריאות. חבר'ה, הפיפה ליפתי, בעיה לא שמת לנו שיר. זה מתכון, וואו, לאסון. ולסטורי, מחר אני 2 קילו יותר.
עכשיו מכירות של הדבר הזה? אהלן ביקו, תהלן. במקווה, שרו לה את ביתו, אל ביתו. איפה שמת לי מחרוזת? חבר'ה, בוא ניתן לדנה עוד פעם פיפריפטי, אבל מהלב. פיפריפטי, פריפטי, פריפטרו, פיפריפטי, פריפרי, פריפטי, פיפריפטי, פריפטי, פריפטרו. וואו. וואו, איזה מלך. שלי. רגע, זה קילו אחד? לא, זה קילו, אמרת שהיום שתעשי 2 קילו. לא, אני אחד ושתיים. הכל טוב, וואו. יש ילדים ממני, יובל, יום הולדת שמח, במקום עוגה ספינג', גם טוב. יובל זה בן. זה יותר משמח מעוגה. איך זה, אולי זה ממש חם בעצמה, תנור? איזה תנור? ומה זה עושה? עושים את זה בשמן עמוק? לא יודע, כי זה בפער ענק, זה לא מספיק. באמת? יש לזה גם לא רטוז משמן. לא. באמת? פער ענק. מטורף. יאללה, כל שישי תוכנית כמו שהיה פעם לקורינה, איך קוראים? לקורין מה? קוראים... קורין גורן. כל שישי בצהריים. אמא, איזה טעים. תאכל ככה, או תאכל. עד 1:30. לא, אז מה את לא תצאי במטבח בקצב הזה מתי מעלה. בריאות מה? לא רוצה. לא צריך. מספיק. ככה אני נראה כמו ספינג'. אמא, תאכל 3. מי זה רוצה עוד אחד? תאכל, דני. זה חנוכה. נכון, כל 16. בחנוכה היא בסדר. לא משנה, אני משנה. אתה יודע, באכילה שלי היה אחת עם עמדה כזאת, היא רק עושה כל אכילה, רק מוציאה. מה, תגנו? תחצה, אני אוכל איתך. זה ומופלטות בלי סוף, עידן. קרות, אחי.